ובכל העיר קוראים לכולם לכבות את האור בין 8 לבין 9. והאורות הציבוריים, מה איתם? האורות הציבוריים גם הם יכבו, אלא חוץ מתאורת הרחובות, שמבחינת הבטיחות אנחנו לא מחביאים אותם. מה אתה חושב שאתה אומר על המיזם הזה? תראה, המיזם הזה הוא מיזם שנקרוב על ידי ערים אחרות בעולם, ובשביל אנחנו מצטרפים ליוזמה של ערים אחרות בעולם, להגביר את המודעות לעניין של הצורך לשמור על כדור הארץ. ואני לא חושב שמשעה כזאת נציל את העולם, אבל עצם העובדה שאנחנו עושים את המיזם הזה, אנחנו מגדילים את הדם, מגבירים את המודעות לעצור את זה תפל. וזה יקרה רק בתל אביב אצלנו, ומסיבות של חברת חשמל, שניתן להתייחס לעניין של חברת חשמל, אבל היה איזשהו מאבק או שהיה ברור מאליו שעיריית תל אביב זוכה בעוני לזה? לא, היוזמה באה מטבענו ואחרים ניסו להצטרף בצדק, אבל נאמר להם שעדיף שישאירו את זה לעיריית תל אביב מסיבות טכניות של חברת החשמל. ותגררו מכוניות במהלך השעה הזו? תיתנו דוחות? אני מקווה שאתה שואל את זה כבדיחה. לא, אני גם זה כמי שדואג. תודה. רון חוזי, תודה לך. תודה רבה לכם. כן, בכל אופן, גם מי שהגיע להחנות את המכונית הלילה, זה יהיה לשעה אחת פחות במקום אסור, אם זה יקרה. וזה יוביל אותנו לכך שפשוט יש שעה אחת פחות הלילה, כי אנחנו נכנסים לשעון של גיא, והנה אלה הפרטים של מה שהולך לקרוא את הדיטל. הלילה נשען כולנו שעה אחת פחות, שתיים אחר פחות נדעו מבוגי השעון שעה אחת קדימה, ושעון הקיץ ייכנס לתוקפו. חוק שעון הקיץ הנוכחי חל מאז 2005 וקובע ששעון הקיץ יחל ביום שישי האחרון שלפני השניים באפריל, יסיים ביום ראשון האחרון שלפני יום בתשרי. תקופת שעון הקיץ השנה תהיה הארוכה ביותר מעל קום המדינה ותימשך 191 ימים עד 5 באוקטובר. במצרים נמשך שעון הקיץ בישראל כ-170 יום, בארצות הברית, באירופה, ברוסיה, שעון הקיץ ארוך יותר ונמשך מחודש מרץ ועד סוף אוקטובר. ביפן, טיילון ומדינות נוספות במזרח הרחוק אין שעון קיץ כלל. הסיבות להנהגת שעון קיץ הן בעיקר כלכליות, חיסכון באנרגיה והגברת פריון העבודה. שעון הקיץ גורם לאנשים להקדים לחיות השנה, כאשר מקבלים סמוך יותר לזמן זריחת החמה. שעון הקיץ צפוי לחסוך למשק בישראל כ-150 מיליון שקלים, 70 מיליון שקלים במסחר, 50 מיליון בתעשייה, והנתון החשוב ביותר, שעון הקיץ יחסוך 30 מיליוני שקלים בהפחתת תאונות הדרכים, וכמובן, בחיי אדם. ואנחנו עכשיו אומרים, כמותך, שלום לאלעזר פוקס, מנהל מכון דן בחברת החשמל. ערב טוב, אתם, אני מבין, צריכים להיערך גם לזה שתהיה הפחתה בצריכה. תסביר. בהחלט. אנחנו התכוננו לאירוע, אנחנו מכירים את כל המאזן האנרגטי שעמוד להתרחש, הנתונים הם די ברורים, המערכת שלנו מוכנה, הגבלנו את חדרי הפיקוח. זה ברור, אבל למה הגבלתם, למה היה צריך להגביל את המבצע הזה רק לתל אביב? על מנת שתהיה שליטה במערכת החשמלית. מה, אתם צריכים שליטה גם כשאין חשמל? שלא משתמשים בו. אנחנו מוכנים לצאת בכל תפליט טיפולי, אבל אין שום ספק על מנת לשלוט על מצב שהנתונים הם לא ברורים ואנחנו לא יודעים מה עומק השתתפות הציבור, אנחנו מעדיפים שזה יתבשר רק ברדיו של יוסף תל אביב. והעובדה שאנחנו נכנסים הלילה לשעון קיץ,